היי, מזל טוב, אמא, תעשו שלום. דברי גם. אני אוהבת אותך, סבתא הכי הרבה בעולם, הסבתא הכי טובה בעולם. אמא שלי, מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, נחת מהילדים, מהבעל, אבא, היי. זה רגעים אחד הרגעים שהיינו מאוד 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 רוצים להיות בארץ. זה באסה שאנחנו לא... באסה שאנחנו לא בארץ עכשיו. אבל אני מקווה שאתם עושים כיף חיים ואוכלים אוכל טעים, לאללה. כיף לכם שאתם ביחד. זהו, תודה רבה לכולם על העזרה. ודינה, תודה רבה על האירוח. וזהו, יאללה, תחגגו, מזל טוב! מזל טוב, ילניתות! היום יום הולדת, היום יום הולדת, סבתא! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא! רק שמח, וזה פורח, היום יום הולדת. באנגלית עכשיו, לי. באנגלית. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Sabna, סבתא! happy birthday to you. מזל טוב! אוהבים אותך. ביי ביי! בני שיקות. ביי. ביי ביי!